נדרשה בערך שעה להגיע לרגע הזה. מעצרו של אחד החשודים בביצוע שוד של לא פחות מ-800,000 שקלים, כך לאור יום ברחוב בבני ברק. האירוע הזה החל כאן, רחוב מצדה, מעט לפני 10 בבוקר. הרכב הזה, שנראה בתיעוד שאנחנו מביאים הערב לראשונה, ממתין בצד הכביש ועוקב אחרי רוכב אופנוע, בלדר כספים, שמוביל תיק ובו הכסף המזומן. בשלב כלשהו מתפרץ הרכב הלבן לכביש, חוסם את דרכו של הרוכב, בזמן שאחד השודדים יוצא ממנו, ניגש אל הקטנוע ולוקח בלי להסס את התיק שבו הכסף. בזמן שהוא חוזר לרכב, ניתן להבחין שבידו הימנית הוא גם מחזיק אקדח, שבאמצעותו איים על הבלדר. מכאן הוא נכנס לרכב שבו מחכה שותפו, והם מתחילים במנוסה. הם מלחיץ, כולם באו לראות מה קורה. כולם באו לשאול אותנו מה קורה בעיקר התחלנו לשודדים עדיין פה. בתוך זמן קצר המשטרה מוזעקת למקום ופותחת במרדף אחר שני החשודים. הם נמלטים מרחוב מצדה לכיוון קניון איילון דרך הרחובות הסמוכים לזירה. משם הם נוסעים על דרך אם המושבות לכיוון כביש 4 לדרום. הם עולים עליו מצפון למחלף גאה וממשיכים בנסיעה עד מעצרו של אחד מהם ליד מחלף אלוף שדה. וכך זה כבר נראה בזמן אמת. חסימות משטרתיות וחיפושים נרחבים מאוד, שבסופו של דבר הובילו בינתיים, כאמור, למעצרו של אחד החשודים. כשנעצר נתפס גם התיק ובו הכסף, והוא הושב לבעליו, ומחר יובה החשוד לדיון בערכת מעצרו, כשבמקביל יימשך המצוד אחר החשוד האחר, שלפי שעה זהותו עדיין לא ידועה.